מה הוא הפליל את עצמו? שמע, המוצר אותו. לא. משהו כזה שלא. שמעת? זה לא נותן להם כלום. נותן להם כלום. אתה בא למישהו, אתה אומר לו, בוא תיקח משהו שהוא לא נותן לך כלום. בחוויה שלי זה לא נותן להם שום דבר. כי עשת כל הרים לכמה שאלות, וזהו, מה זה נתן להם? לא נתן להם משהו ממש. אתה עכשיו נגברת, אתה אמרת מה הם עושים, לא אמרת מה זה נותן להם. אוקיי, בחוויה שלי זה לא נותן להם שום דבר. יפה. עכשיו, השאלה שלו, זה כשהוא עושה סקרים בטלפון, איך לשכנע את האנשים להשתתף בסקר? כן. יפה. אז מה צריך לחשוב? מה זה נותן להם? מה זה נותן להם? אחר כך, מה השלב שני? איך לגרום להם להבין מה זה נותן להם? כן. יפה. שלב שלישי, לתת להם את מה שזה נותן להם. אוקיי, יפה. עכשיו, אז בואו נחשוב בהיגיון, מה זה נותן לבן אדם שהוא עונה לסקר? אוקיי. תחשוב. אולי הוא מרגיש שדעתו חשובה, שדעתו משנה משהו. למה אולי הוא מרגיש? טוב, יש כאלה שלא נראה, לא כולם מרגישים את זה, לא בטוח את זה. תראה. אוקיי, דעתו חשובה. אוקיי, מה עוד? עכשיו תגיד לי משהו, אנשים מנתקים, איך זה עובד בשיחה? זה עובד שאתה מציג את הסקר. ואז אתה אומר לו, נגיד, אתה יכול להקדיש את 5 דקות עם זמנך או משהו כזה, ורובם כמובן לא מסכימים. לפחות כרגע רובם לא מסכימים. אבל אתה כן יכול לשוחח איתו 20 שניות, נגיד. 20 שניות, 30 שניות, לא יודעים בזה. השאלה היא, מה אתה אומר לו ב-30 שניות? מה אתה כבר מציג את הסקר? השאלה היא, מה אתה אומר לו ב-30 שניות? מה הוא צריך לתת לך או מה אתה נותן לו ב-30 שניות? בוא תחשוב על שיטה, איך אתה ב-30 שניות מדבר ב-30 שניות האלה על מה אתה נותן לו. אתה מרוכז? כן. כשאתה עכשיו מתקשר לבן אדם שלום, מדברים מה? מכון כהן. יפה, יפה, יפה. לא משנה, מכון כל שהוא שנייה. אבל תשים לב, עכשיו בדיבור שלך אתה מדבר איתו, כיום אתה אומר לו מה אתה רוצה ממנו. אני רוצה שתיתן לי דקות מזמנך, שאתה תענה לי, שאתה תעבוד אצלי, שאני אציג לך, ואחר כך אני אפרד ולא נכיר אותך יותר. כן. אז אני אומר לך בשביל מה? נכון. אז אתה עכשיו צריך להסביר מה אתה נותן לו. ריכוז, כשאתה מתקשר שלום, אני רוצה לתת לך משהו. איזה מילה אתה משתמש? לתת. יפה, אז בוא תסביר לי, עכשיו אתה מתקשר לבן שלום, ברצוני לתת לך מה אתה נותן לו? אני יודע להרגיש את דעתו חשובה. לא, מה אתה נותן לו? אתה אומר לו, בוא אני אתן לך להרגיש את דעתך חשובה. אני נותן לו להרגיש חשיבות עצמי, אתה מרגיש טוב במצב. לא, זה מה אתה נותן, מה אתה אומר לו, אני רוצה לתת לך. אתה צריך להגיד לו, אני נותן לך משהו. לא, אני רוצה ממך, אני נותן לך. מה אתה נותן לו? נותן לו לענות על סקר. לא, זה מה אתה רוצה ממנו. אתה נותן לו משימה לענות על סקר. אבל מה אתה נותן לו מעבר לזה? משימה זה לא נותן לו. אתה לוקח לו את זה. אתה נותן לו חור. לא, מה אתה נותן לו בחיובי? תחושה טובה. אתה אומר לו, בוא ניתן לך תחושה טובה? לא, אבל זה מה שאני נותן לו. כן, אבל מה אתה יכול להגיד לו שאתה נותן לו? מה אתה אומר לו? תתקשר, אתה מדבר איתי, שלום. אני אומר שלום, מדבר קובי עם מכון כהן באוניברסיטת תל אביב. אנחנו עורכים מחקר בלה בלה בלה, יש לך 5 דקות להקיש לי? הנה, על הפנים. נכון, ככה זה הנוסח שם. אתה נוסח חשובה לנו. זה כבר לאן שהוא מנהר אותו. רגע, באמת יש נוסח קבוע כזה? יש נוסח קבוע, כל אחד יכול טיפה לשאול אותו, זה בעדויות כללי הנוסח. אז עוד פעם, איך עובד הנוסח? עד שלום, מדבר איקס, אני מכון ככה וככה. אנחנו עורכים מחקר בנושא איקס. יש לך 5 דקות להגיש לי? ככה זה עולה. שנייה, תעצור, בוא ננתח. שלום זה מילה חשובה. מילה חשובה. הוא מתחיל במילה שלום. שלום, מדבר איקס במכון מים. עד כאן אמרת מי אתה. בוא נניח שזה 3 שניות הרי שלום, מדבר זה במכון זה, עבר 4 שניות. אוקיי, עכשיו, מה ההמשך? עכשיו, אני מספר על המחקר, אנחנו עורכים מחקר. טעות. טעות, אבל בוא תסביר, מה אתה מספר? אנחנו עורכים מחקר בנושא X, נגיד. מחקר בנושא...
X, כן. אני שואל אותו, יש לך 5 דקות להרגיש לי? האם יש לך? האם יש לך? ככה, זה בדיוק. זה בדיוק הנוסף. כאילו, זה בדיוק הנוסף. מילה. אנחנו הולכים לכם בנושא X, בנושא מה נגיד? בנושא נגיד רפואה. אה? בנושא רפואה. רפואה, ואחר כך? יש לך 5 דקות להרגיש לי? יש לך, או האם יש לך? שואל אותו, האם יש לך 5 דקות להרגיש לי? אוקיי. האם יש לך 5 דקות? להקדיש לי, שנייה, רגע, שנייה, שנייה, שנייה. זה בדיוק הנוסח. האם יש, תגיד את זה עוד פעם. האם יש לך 5 דקות להקדיש לי? מה זה בדרך כלל אומר לך לא? אני אומר לא, ואפילו לא לתת לך לשכנע אותו לתק ישר. הבנתי, לתת לך לשכנע אותו? כן, בסדר. מה אתה לא יכול לשכנע אותו? לא, כי יש כאלה שתקות. מישהו בא לשדוד אותך, אומר לך אני יכול לשדוד אותך? אפילו אתה אפילו לא נותן לשכנע אותך. שתשכנע, או טוב, עכשיו תקשיב, תראה. בוא תתרכז, אתה כאילו בא לגנוב לו זמן, ואתה אומר, מה, הוא לא נותן לי לשכנע אותו? למה שהוא ירצה? אתה בא לשדוד אותו. אתה רוצה לגנוב לו זמן מהחיים שלו, יש לו דברים לעשות, חוץ מלדבר איתך. עכשיו, בוא ננתח את זה. אנחנו עורכים מחקר בנושא כלשהו. על מי המשפט הזה מדבר, עליך או עליו? עליי. עליך. האם יש לך 5 דקות להקדיש לי? עכשיו תתרכז. כשאתה אומר האם יש לך 5 דקות להקדיש לי, מה מובן מזה? שמי נותן, מי מקבל? אני מקבל ונותן. נכון, זאת אומרת, האם יש לך להקדיש לי? זאת אומרת, אתה, אני רוצה שאתה תיתן לי משהו. אז אתה כאילו, זה כמו להגיד תרומה. זאת אומרת, תראה, יש לי איזה בעיה, אתה מוכן לתרום לי? זה בערך מה שאתה אומר. יפה. עכשיו, השאלה היא אחרת. מה צריך לעשות? הפוך. אתה בא לתת לו משהו, ואתה אמור לספר לו עליו, לא עליך. עכשיו, לדוגמה, תתרכז טוב טוב. אנחנו עורכים מחקר בנושא X, הוא משפט מיותר בשלב הזה של השיחה. כי בהנחה, תראה, הרי אתה אומר לו, אנחנו עושים מחקר בנושא כלשהו. עכשיו, לכאורה, למה אתה אומר לו את זה? כי אתה אומר, אם אני אגיד לו את זה, אולי הוא ירצה להשתתף. נכון. אבל זה קשקוש. כי רוב הסיכויים שלא בא לו להשתתף בסקר, בכל מקרה לא בא להשתתף בסקר. זאת אומרת, השאלה היא, עד כמה המשפט אנחנו עושים מחקר בנושא X, עד כמה הוא אמור לשמש טריגר לבן אדם שיחליט שהוא רוצה לדבר איתך. עכשיו, מה אתה יודע? שזה לא באמת עובד, מה אכפת לו באיזה נושא? יש מקרים בודדים שזה כן עובד. בגלל המשפט הזה? כי לפעמים נגיד עורכים מחקר... בגלל הנושא, בגלל הנושא... לפעמים בגלל המשפט הזה, לפעמים בגלל הנושא הספציפי, בא לו לענות כי זה קשור לחיים האישיים שלו איכשהו... איך אתה יודע שזה בגלל המשפט הזה? אולי הוא בא לו לענות לך, אולי גם אם לא איתו אומר לו משהו אחר, פשוט נשארנו לו בא לו לדבר. לא, כי יש כאלה שממש אומרים, שזה כרגע נוגע לחיים שהיית יכול להגיד שהיו יותר משפיעים מאשר אם הייתם עוד נושא המחקר. תראה, תסתכל. עכשיו, בוא תחשוב בהיגיון. קודם כל, אנחנו עורכים מחקר בנושא X, אתה בעצם מדבר על עצמך ולא עליו. דבר שני, האם יש לך 5 דקות להקדיש לי? זה בעצם, אני רוצה ממך משהו. זה בעצם, אתה אומר לו, גם בתפיסה שלי, אני מרגיש שאתה נותן לי ולא אני לך. בצורה שאתה מנסח את זה, אתה בעצם אומר לו שאתה עצמך חושב שאתה לוקח ממנו, שהוא נותן לך. השאלה היא, זה לא משנה עכשיו מה הוא חושב, איך אתה יכול להציג את הדברים בצורה כזו שהוא יחשוב שאתה מציע לתת לו משהו. אז שלב ראשון מתחילים במה אתה נותן לו. עכשיו תקשיב טוב טוב, מה הוא נותן לך? אינפורמציה. עכשיו מה אתה נותן לו? עכשיו, אתה אומר שאתה נותן לו להרגיש שהוא חשוב או משהו כזה. שדעתו חשובה. כן, שדעתו חשובה. אז למה, ורוב האנשים רוצים להרגיש שדעתם חשובה? כן. כן. אז למה לא עולים לסקר? זה בלי מה שבאתי לשאול. זה מה שאני שואל אותך. בוא נראה, יש פה פרדוקס. כנראה אני בדיבור שלו. כנראה יש פה פרדוקס. מה אתה אומר, שאתה נותן להם להרגיש שהם חשובים? שדעתם חשובה, כן. שדעתם או שדעתו? שדעתו חשובה. שדעתם או שדעתו של זה שאני מדבר בספציפי. באופן אישי. שדעתו... דעתך חשובה לנו. כן? כן. מי זה לנו? לך? לא, אני אומר,
למכון באופן כללי. אתה מוסיף את המשפט הזה או אתה פותח? לא, לפעמים, לפעמים אני מוסיף את זה, אם הוא לא מנתק אחרי הנוסח הכללי הראשוני, אם הוא לא מנתק, אז אנחנו מוסיפים דעתך חשובה לנו, כדי שירצה כאילו... אולי שווה להגיד דעתך חשובה לי. אז למה אתה לא מוסיף את זה בהתחלה? אז תגיד את זה בהתחלה. מה, אני אגיד שלא מדבר במכון מחקר על דעתך חשובה לנו? כן. אני חושב שזה יהיה אינפקטיבי. עכשיו, בוא נתחיל מההתחלה. אפשר גם לעשות ניסיון אונליין. עכשיו, כן. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. מה אתה נותן לו? איזה מוצרים אתה נותן לו? איזה דברים אתה נותן לו? איזה דברים... אני, אבל בוא תתרכז. אוקיי, קודם כל איזה דברים אתה נותן לו, אחר כך איזה דברים אתה יכול להגיד לו אני נותן לך. טוב, בחוויה שלי, אני לא נותן לו שום דבר ממשי. אני נותן לו רק להרגיש או עניין לגבי האינפורמציה שאני מוסר לו, או... אתה מוסר לו אינפורמציה? הוא מוסר לך אינפורמציה? לא, לפעמים בסקר אני גם מוסר לו דרך השאלות אינפורמציה. כאילו יש לו סיפור שלם... כאילו במקום לשמוע חדשות, אז כאילו הוא יכול לשמוע את החדשות... נכון, בדיוק. טוב, זה, אתה יודע, זה כאילו... זה לא רציני כל כך. זה הרבה פחות רציני. בשביל זה הוא יכול לחפש בגוגל מה שהוא מחפש, ואני מסור, לא צריך אותך בשביל זה. אוקיי, אז מה אתה נותן לו שהוא לא יכול למצוא במקום אחר? אני יכול, חוץ מתחושה שהוא חשוב, אני לא יודע מה אני רוצה לתת לו, גם את זה הוא יכול במקום אחר, הוא לא צריך אותי לפעמים. אז מה אתה נותן לו שהוא לא יכול למצוא במקום אחר בכל זאת? כל דבר הוא יכול למצוא במקום אחר, אבל בכל זאת? בוא נניח שאתה נותן לו תחושה שהוא חשוב, נניח. כמה בטקסט שלך אתה מבטא את זה? אנחנו עורכים מחקר בנושא X, האם יש לך 5 דקות להקדיש לי? איפה אמרת לו פעם אחת שהוא אדם חשוב? שאם הוא ישתתף בסקר, הוא יהיה עוד יותר חשוב. שדעתו משפיעה. איפה אמרת לו את זה? איפה ביטאת את זה? משום שלב. לא, לא רק שאתה לא מבטא את זה, אתה מבטא המסר הפוך. זאת אומרת, האם יש לך לתת לי? זאת אומרת, אני לא נותן לך כלום. להקדיש לי עוד במתנת חינם. מה אתה נותן לו? לא אמרת, אתה אמרת לו להקדיש לי כאילו במתנה כזה. מובן מאליו. עכשיו, בוא נניח שהוא רוצה להרגיש אדם חשוב. עכשיו, לכאורה, הוא יכול להרגיש אדם חשוב בעוד דברים. אז למה דווקא אצלך? גם פה יש יתרון. נגיד שאתה תגיד לו, נגרום לך להרגיש אדם חשוב. נגיד לך הזמן, אני יכול להרגיש את זה בעוד מקומות. איפה פה ספציפי אתה גורם לו להרגיש אדם חשוב שהוא לא יכול להרגיש את זה במקום אחר? הוא יכול להגיד אני יכול לשנות בעוד דברים. תראה, אני רושם מה שהוא אמר, לשנות, להשפיע, להתחשב בדעתו, אבל נניח שאת כל הדברים האלה יכול להשיג בעוד מקום, אז מה אתה נתת לו באלה שהוא לא קיים במקום אחר? ביחס למחקר הספציפי, הוא לא יכול במקום אחר להיות חשוב. זאת אומרת, נגיד שיש מחקר בנושא רפואה. עכשיו, הוא לא יכול, הוא אף פעם לא העלה בדעתו שמישהו יתייעץ איתו בענייני רפואה, או בדברים שקשורים לרפואה. כן. אתה מבין את הכוונה? עכשיו, זאת אומרת, הוא לא יכול להשיג את אותה תחושת חשיבות במקומות אחרים. נכון שבאופן כללי הוא יכול להרגיש בן אדם חשוב בעוד דרכים. אבל האם הוא יכול להרגיש בן אדם חשוב שמשפיע על אותו נושא ספציפי במקומות אחרים? יכול להיות, סיכוי נמוך, יכול להיות. כן, נמוך, אבל לא כאלה, יש לו את ההזדמנות. עכשיו, מה אנשים רוצים יותר מכל? כבוד, כבוד. לא יודע, להרגיש טוב, איך כבוד? בסדר, כבוד, אגו. עכשיו, אז בוא תנסה לסגרן את זה מחדש. שלום, מדבר עם סמכון וואי, ברצוני להציע לך לקבל ממני שמעת? בדיוק הפוך. ברצוני להציע לך, לקבל ממני, או ברצוני לתת לך. אוקיי, בסדר. ברצוני לתת לך, כן, את האפשרות. את האפשרות להביע את דעתך בנושא איץ. זה מאוד חשוב. להביע את דעתך זה חלש. למה שהוא להביע את דעתו? רוצה לי לתת לך את האפשרות להשפיע, לשנות, להחליט,
להיות שותף להחלטה. במחקר שאנחנו מבצעים בנושא X. אני אשמח לשמוע מה דעתך. האם יש לך את האפשרות כרגע, האם תרצה כרגע להיות חלק מההשפעה לתהליך, להיות שותף לתהליך? אתה מעמיס על הקודק, אבל אני אומר מדבר כזה, או איזשהו... לא, אבל אתה בכל מקרה איתה נתק. זה גם נכון. זה לא קשור לכלום. אוקיי, תסביר מההתחלה. שלום. נדבר. שלום, נדבר קובי עם מכון איקס. כן. ורצויים לתת לך את האפשרות להיות, להשפיע, לשנות, להיות שותף למחקר בנושא רפואה נניח. כן, אבל תעשה את זה בצורה יותר אמינה. כאילו, תסגר את זה יותר להשביע, סלש, לשנות. הוא לא רוצה למחון בכלל, לפי השיטה. מה יותר חכם להגיד, אני רוצה לתת לך, או אנחנו רוצים לתת לך? תחשוב על זה, אפילו תעשה רוטציה. אני, אנחנו, תבדוק. תבדוק איפה תופס יותר. יכול להגיד, אני רוצה לתת לך את האפשרות להשפיע, או אנחנו רוצים לתת לך עבורי להשפיע. שאנחנו יותר אמיתי במקרה הזה. לא יותר אמיתי, מה יכול לעשות? לא, אני זה יותר אישי. אנחנו זה יותר גדול. כן. לא, מצד שני אנחנו, לא אנחנו. אתם פונים להרבה אנשים. אני באופן אישי רוצה לתת לך באופן אישי. יש בזה חיסרון ויש בזה חיסרון. ואם תגיד, אני עושה מחקר. שלום, מדבר X במכון Y. ברצוני לתת לך את האפשרות להשפיע על המחקר שאני עושה כרגע בנושא. המחקר שאני... במחקר של החוקר. אבל הוא באמת עושה מחקר. לתת לך עושה מחקר. מה? לא צריך להגיד את ה... הוא בכל מקרה אבל אומר, אבל הוא בכל מקרה כבר אומר אנחנו עורכים מחקר בנושא. אז הוא יכול להגיד אני עושה מחקר בנושא. לתת לך מפריע לי. חכה ללתת לך, אנחנו מעלים פה הרבה רעיונות. קודם כל, אתה שמת לב הדבר, אתה יכול להגיד, אני עושה מחקר, יש אנחנו עורכים מחקר, בשפה כזאת רשמית, ויש אני כרגע עושה מחקר על. מה האמת? שאתה באמת כרגע עושה מחקר על. אתה עושה את המחקר, אתה חלק מצוות המחקר, ואתה עושה את המחקר דרך הסקר. אנחנו מגדיל את עצמו. מה? איך הוא מגדיל את עצמו, אולי הוא יקטין את עצמו וייתן לה איזשהו לבוא איתו להביא שמלך, אז הוא כן ירצה לעזור. לא, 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 לא. ברגע שאני זה שעורך את המחקר... הוא אומר לו, אני רוצה שתשפיע במחקר שלי, שתהיה חלק במחקר שלי. לא, זה כדי להגדיל אותו, כדי שזה ייתן את הכל. לא, לא רוצה להגדיל אותו, אני רוצה להגדיל את זה שאני מדבר איתו בטלפון. אבל אם הוא מספר לו שהוא דוקטור למשהו, והוא אומר לו, אני צריך, אני רוצה שתהיה שותף במחקר שלי. ואם הוא מספר לי שהוא חייל, שהשתחרר שם מהצבא. זה פחות מעניין. לא, אני מספר לו, הוא יעזור לי מאוד, אם תשתתף בסקר, אני יודע שאני עוזר לו. בלי כסף. לא, לא, אבל לא רצינו בקטע של אני עוזר לו, רצינו בקטע של זה עוזר לך לעזור לו. לא, כי ברגע שאני אומר לו שלום, יעזור לי, בבקשה, אתה תשתתף בסקר כזה. יעזור לי לא טוב. כי זה כבר היום אומר, תעזור לי. תקדיש לי. אני רוצה להגיד לו שהוא יהיה בפוזיציה של אני עוזר לך, אני עוזר לך בכלל, אני נותן לך את ההזדמנות. תבין, יעזור לי זה חלש. הוא היום במגישה של תעזור לי. לעזור לי זה נותן לי את האפשרות, הוא נותן לי את האפשרות לעזור לו. הוא לא רוצים את זה, זה כבר כיום הוא עושה את זה. לעזור זה שאתה לא מקבל תמורה. הוא רוצה להגיד לו, אני נותן לך משהו. אז זה נותן לי אפשרות לעזור. לא לעזור, לא תרומה. בלי כסף, סוג של עזרה. לא תרומה. אחרי שאתה עובר בצבא, הוא אומר, אני עובד במכון סקרים, יעזור לי מאוד אם תשתתף בסקר. אבל זה כמו ללכת למישהו לבקש ממנו צדקה, זה אותו דבר. מה זה משנה, איך זה עובד? אבל את זה הוא עושה כבר כיום וזה לא עובד. לא, הוא לא עושה את זה בצורה הזאת. הוא עושה את זה. לא, לפי יש לו סיגנט. הוא עושה, האם יש לך 5 דקות להקדיש לי, זה מהפוזיציה של מה אני רוצה שתיתן לי. אני יכול להגיד לו, יש לי 5 דקות להקדיש. אבל זה מהפוזיציה של מה תיתן לי, אני רוצה לשנות לפוזיציה למה אני נותן לך. אז אני אומר, ברגע שאני אומר לך, אני מתבקש לך שתעזור לי, אז באותו רגע אני נותן לך את האפשרות להיות מעליי, ולתת לי עזרה, אז באיזשהו מקום זה מעמיד לך במקום שלא יש לי אפשרות. ככה אני חושב, אבל... הוא אומר משהו... נכון, אבל אחר. הוא אומר, גם שאתה אומר, אם יש לך 5 דקות להקדיש לי, בוא נניח שאתה רק מבקש, עדיין תציג את זה בצורה שאתה מגביע אותו. לא בצורה של, אם יש לך 5 דקות להקדיש לי, האם אתה יכול לעזור לי ולהקדיש? אני יכול לעזור לך? אני חזק.
בסדר? זה, הוא אומר, כאילו, אם אתה כבר מבקש, מבקש את זה בצורה של, אתה יותר חזק ממני, תעזור לי. אבל אני כרגע לא רוצה ללכת על תעזור לי, אני רוצה ללכת על מה אני עוזר לך. לפי מה אתה קורא את זה? אה? אתה חושב שיש איזה סטטיסטיקה ברור שלך לשבעים אחוז מאחוזי שאתה רואה את משהו כזה? לא, מה אתה שואל? כאילו, זה תמיד איך הבן אדם נופל, על איזה צד הוא נופל. וזה לפי איזה צד הבן אדם נופל. הבן אדם אותו רוצה, לתת צדקה או לקבל צדקה? באותו יום, תמיד באותו רגע, מה? מה הבן אדם רוצה יותר, לתת או לקבל? תקבל. קודם כל תגיד לו מה אתה נותן לו, למה לך להגיד לו מה אתה מבקש ממנו? אבל זה במקרה, השאלה איך הוא יקים לדיבור שלך? תקשיב, הוא צריך אסטרטגיה פעולה. בשעת חירום, תגיד, תעשה טובה, תרחם עליי, אין לי כסף לאכול, תתנה לסקר. ואז זה לא יעבוד לך. תגיד, חלך תעבוד עבודה אחרת, בעיה שלך. אנחנו מדברים עכשיו, תגיד לו מה אתה נותן לו. שתגיד לך, לא, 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 אני מנתק, אני רוצה, אני יכול להשתתף בעוד סקרים. אוקיי, עכשיו תקשיב. קודם כל, אתה צריך לשבת עם עצמך לפני שאתה מתקשר לבן אדם, ולהכניס לעצמך למוח שאתה נותן לו, לא שהוא נותן לך, שאתה נותן לו. מה אתה נותן לו? את האפשרות להשפיע. מה עוד? להרגיש חשוב. עוד פעם להרגיש חשוב, מה נתת לו? מה, להעמיד פנים שהוא חשוב? אתה בז לו אולי, לכן אתה... אה? יכול להיות. לא, אז תתחיל להתייחס אליו ברצינות. בינתיים הוא יושב בבית ואתה זה שעובד. אתה צריך אותו, הוא לא רוצה לך, הוא בן אדם חשוב. למה אתה מתקשר אליו מלכתחילה? מה אתה רוצה ממנו? למה אתה מטריד להשאיר את הטלפון? אני רוצה שהוא יישאר על כמה שאלות. למה? זה חשוב איזה פרופסור כלשהו שעושה את ה... זאת אומרת שיש פרופסור שחשוב לו מה הוא חושב. עכשיו אם היית אומר לו, אני פרופסור שעושה מחקר על וחשוב לי מה אתה חושב, אם הייתי מציג את עצמי את הפרופסור, זה היה עובד בתדירות יותר כבר, הרבה שניות לא להציג את עצמי את הפרופסור. אתה יכול להציג את עצמך העוזר של הפרופסור. אתה יכול להציג את עצמך שאתה עושה מחקר, הוא לא אכפת להם את הפרופסור. נכון? אתה יכול להגיד, אני עושה מחקר על. עכשיו, אם אתה בא לבן אדם ואומר לו, תענה לי על סקר, או בא פרופסור ואומר למישהו, בוא תהיה שותף המחקר שלי, איפה נראה לך תהיה יותר לענות? הפרופסור שאני מבקש. יפה, עכשיו איך אתה מציג את הדברים? הפרופסור לא מעניין אותי, גם אתה לא מעניין אותי. הפרופסור מתעלק עליי, תעשה טובה, תעזור לי להיפטר מהפרופסור. תעזור לעשות את העבודה, לסגור את היום. כן, אבל זה לא עובד ככה, ואז אתה צריך להישאר עוד שעות נוספות, כי היא לא סגר את זה. אז אני מסביר לך, מכיוון אחר תסתכל על זה, מכיוון של אתה הפרופסור, אתה איש המחקר, אתה עושה את המחקר, ואתה כן יכול להגיד, אני עושה מחקר על... כי אתה באמת עושה מחקר, כרגע בטלפון, אתה איש מחקר. ואתה נותן לו את ההזדמנות להשפיע, להיות חלק, להחליט, להביע את דעתו. סליחה, לעשות סקר זה מחקר. זה שזה מחקר נכון, השאלה של מי זה מחקר. איך אנשים עושים מחקרים? נוסף לכל האורקות. סליחה, לא נכון, לא נכון. הפרופסור גם, מי בפועל עושה את המחקר? הוא. הוא בפועל מביא את הנתונים. והפרופסור, במה הפרופסור עושה? בסדר, בלי הנתונים שלו, אין משמעות להיבוד. אז מי עשה את המחקר בפועל? הוא. מי רק אמר, טוב, זה אומר שרוב האנשים רוצים ככה. הפרופסור, אבל גם הוא יכול להגיד, גם בלי הפרופסור, גם הוא דמר רוב האנשים מעדיפים עוד לפני שהפרופסור עשה את הניתוח. לא היה מודע להכל, אין הכל, אין הכל, הוא בסקר, הוא לבד יכול להשיג מסקנות. אתה יכול לקרוא לזה מחקר, אתה יכול לקרוא לזה גם מוכן בגלל. הוא מבחינתו עושה מחקר כרגע. טוב, מה אתה מבין? שאני צריך לבוא אליו מהעמדה שאני נותן לו משהו, ולא מהעמדה שהוא נותן לי משהו. ושבאופן כללי אני צריך לשלם את הנוסף, ולגרום לו להרגיש שהוא משפיע, או שהוא חלק ממשהו, כדי שהוא יותר רוצה לשתף פעולה. שכאילו יהיה בפוזיציה של חזק, ואני כאילו בפוזיציה של זה שמבקש. לא, גם אתה חזק. לא, אתה חזק שנותן לו. סליחה, נכון. אני דיברתי עם משהו אמר קודם. אתה חזק, ואתה נותן לו את האפשרות להצטרף אליך. למה זה שאתה חזק זה חשוב? אולי זה שאתה חלש זה טוב?
אם אני חלש, אני רוצה פוסים. אבל את זה הוא ניסה עד עכשיו. לא, אבל בצורה הזאת הוא לא ניסה, זה כאילו אני מנסה את עצמי. ניסה עד עכשיו, אמר לבנם, תעשה טובה, תקדיש לי 5 דקות. לא, אבל אני לא רוצה לתרום לך. לא, אבל הוא תעשה טובה. אמר. לא, אבל תעשה טובה. אמר. ואמר. תקדיש לי 5 דקות. נכון. לא רוצה להקדיש לך, ניתן לו את הטלפון. מה אתה נותן לי? לא מה אני נותן לך. אני נותן לו אפשרות לבצע את המעשה הטוב היומי שלי. בסדר. בלי שעלינו גרוש. בסדר. אז זה מצווה. כן, אבל זה לא עובד. אז הוא עושה את זה. זה לא עובד, אתה ילד קטן. זה איפה ספייס קטן. נו, מה אתה? לפני הכיפור, אתה לפני הכיפור. אז ילד על הפעלי, לא סוכר אליי מישהו. לא רוצה שאני אז מציץ את עצמו בצורה הזאת. אתה מגזתי? נראה בית החייל המזכיר, עובד בחברת סקרים, יאללה, נתן לו את הסקר הזה, מה אתה רוצה? אתה. כן, יש לך מלחמת מיליון, יש לא רוצה לשמוע. אתה יש לך הרבה 5 דקות פנות במשך היום. יש כאלה שמקצינים את מה שהוא אמר, הם אומרים לו, אם לא תעזור לי, יש לך את הברכה. תפטרו אותי. או שנגיד, אני לא אצליח להשתים את התואר שלי, חשוב גם כל התחום בתואר, משהו כזה. תפסיק עם הדברים האלה, תפסיק עם הדברים האלה. זה לא מתאים. אבל למה אתה בא מראש מידע? זה עובד לנו או עובד לנו? זה עובד טיפה יותר, זה עדיין בכלל. זה עובד טיפה יותר, זה עובד טיפה יותר. מה אתה היית רוצה לשמוע? תן לי או תקבל? לקבל. זה הכל, תגיד לו, אני נותן לך, אני נותן לך להיות חלק מזה, אני נותן עכשיו. עכשיו תקשיב עוד דבר. אבל זה לא מסתדר טוב, אתה שאלה. אתה, אצלך זה לא מסתדר. אתה אבל בכל מקרה היית עומד לסקר. לא, אבל הנותן הזה, הנותן... נו, כן. מה הבעיה? הוא גם, יש בו, אפשר לשנות את המילה שם. הייתי אומר... תחשוב לגלל איזה מילה אחרת, אתה נותן על זה. מה הבעיה במילה נותן? לא, נותן לך, זה כאילו בשפיל. מה? אני מציע לך. להיות חלק מהם. בסדר, לא נותן לך שום דבר. מציע לך. בזה אתה גם יכול להתחיל לנסות, נותן, מציע, אתה יכול לגוון. עכשיו, עכשיו תקשיב עוד דבר, עכשיו הכל גם לפי המחקר. לדוגמה, נגיד שיש מחקר בנושא... מה המחקר? הוא רוצה לבדוק אם אנשים נגיד עושים ביטוח סיעודי ואיזה גיל עושים ביטוח סיעודי, אנשים שמגיעים לגיל מסוים. יפה. אז עכשיו אתה אומר לו, עוד פעם, תתרכז טוב טוב. הוא רוצה לעשות מחקר, האם? האם אנשים, באיזה גיל אנשים קונים את הביטוח, באיזה גיל אנשים מודעים לביטוח הסיעודי ומתי הם קונים את הביטוח הסיעודי? ולמה הוא רוצה לעשות את המחקר הזה? מה זה נותן לו? זה לא מציגים לפעמים, כתוב מחקר... אתה באמת לא יודע מה זה נותן לו. עבור חברה שמוכרת את השירות הזה ורוצה לדעת מי הלקוחות שלה, או למי לפנות או מה... כמו שאנחנו משקרים ואומרים שזה לא קשור לחברות שהן מוכרות. כאילו, עוד פעם שצריך מחקר טעות... לא, תקשיב רגע אחד, אני בא להגיד משהו אחר, שכשאתה מתקשר ללקוח, אל תגיד לו רק, תתרכז, אל תגיד לו רק באופן כללי. או גם לא, אל תגיד לו, תדע שיש לך אפשרות להגיד לו עוד משהו. אתה יכול להגיד לו באופן כללי, אני אתן לך את האפשרות להשפיע במחקר שלנו, שזה כללי, או להיות חלק מההחלטות שאנחנו מחליטים מחקר, אבל אתה גם יכול לעשות את זה באופן יותר אישי. אתה יכול לעשות את זה כאילו לפי המחקר עצמו. אני אתן לך את האפשרות להשפיע על ההחלטה שלנו לגבי שיש של... של ביטוח סיעודי. אני נותן לך את האפשרות להשפיע על המוצר שלנו של ביטוח סיעודי. כאילו לא רק את הנוסח הכללי של להשפיע, להיות שותף להחלטות, או יותר, תלביש את זה על המחקר עצמו. אז זה כאילו נשמע יותר אמיתי. זאת אומרת, אני אומר, מה? עכשיו לי יש אפשרות להשפיע על מחקר בנושא ביטוח סיעודי. או בכל מיני, או נגיד דעתך, נגיד אנחנו כרגע... מדבר איקס מכון וואי, ברצוני לתת לך את האפשרות, ברצוני לא להתייעץ גם איתך על הביטוח הסיעודי שאנחנו עושים. ואנחנו רוצים לשמוע מה דעתך בעניין. דעתך חשובה לנו. דעתך חשובה לנו, זה שבלוני. בסדר, דעתך חשובה לנו, תיקח את הפתק, זרוק אותו לפה, מישהו אולי יקרא אותו מתישהו. אתה הבנת מה אני אמרתי? שאני יכול... אנחנו רוצים להתייעץ איתך בנושא מסוים. אתה אדם כל כך חשוב פה שמתקשרים לראש הממשלה, רוצים להפציץ את הקורולוג, מתקשרים אליך. תקשיב, ביטוח סיעודי, לעשות או לא לעשות? באיזה גיל עושים? מה אתה אומר?
אתה מבין את הכוונה? שצריך להגיש את זה גם את המעבר לנוסח הכללי. מה שצריך, שאפשר. אפשר להגיש את זה מעבר לנוסח הכללי, אפשר להגיש את זה גם על המכתב הספציפי. זאת אומרת, אם הוא כתוב סירותי, אז לשאול אותו מה הוא, איך, לא, להגיד שהוא יכול להשפיע. אנחנו רוצים להתארץ איתך, אנחנו רוצים להתארץ איתך בנושא ביטוח סירותי. תנסח את זה ככה, אנחנו רוצים, או אני רוצה, אנחנו, תבדוק את זה, מהתרמים, מה פה משה, אני רוצה להתייעץ איתך בנושא ביטוח סעודי, להתייעץ איתך, לשמוע את דעתך, ללמוד ממך, לדעת מה אתה חושב. זה לא בטוח. לא בטוח. לדעת מה אתה חושב, זה מחפך מה אני חושב. זה תעץ איתך. לא, אני לא אקים חי. בסדר, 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 לא. אז תסכי לסדרס למסוכים. טוב. שאלות על הנושא? תגיד לי, מה אתה הבנת? מה שדיברנו. אני, מה שאני הבנתי בגדול, שצריך ליצור אצלו הרצון שהוא לא יודע עליו שהוא רוצה אותו, ואני יכול...